נמצא איתנו כאן ווליד, שהוא משתף פעולה עם מדינת ישראל. קיבלתי גזר דין מוות, זה בגלל שעצרתי דם, עצרתי פיגועים. גדלתי במקום שהייתי בא לבסות פיגוע במדינה הזאת. קיבלתי שטיפת מוח מעל ועבר, איך נשנוא את היהודים. בימים האחרונים קרה משהו חריג מאוד ברשת. אנשי ימין וביניהם הצל התגייסו לעזרתו של אדם שזיהה את עצמו בעבר כפעיל חמאס. מודה לכם אם תעזרו לי שאני יכול להיכנס לבית סוהר, לפחות אני יודע יש מי שיעזור לילדה. שלחתי לו, תציל אותי, בבקשה. אני לא מאמין שבאמת תלך את האנשים כמה שלחו לי בפייסבוק, חברות, וכמה שלחו לי לעזור לי. ג'אבר היקר, אני ראיתי את הסרטון שלך אצל הצל, ומה שאתה עשית בשביל עם ישראל, עקב המחשבות וכל מה שעברת, והצלת. זה עם ישראל. ומה? זה עם ישראל. כעת זו הפעם הראשונה שתאיר ווליד ג'אבר, משתף פעולה פלסטיני שאפילו הופיע בכנסת בזהות בדויה, החליט להוריד את המשקפיים ואת הכובע ולדבר בפנים גלויות. מסתימה אחרי הבית שם, יש עוד מסתימה בגינה. איפה הרמב"ם גם את המסתימה הזאת? כל זה בעצם כעניין ביטחוני, נכון? אני עכשיו בוא נגיד, פתחתי את הדלת, אני אומר לך שלום, סוגר את הדלת ככה. הראש שלי לא בדלת. הראש שלי שיבוא לי עכשיו איזה כדור מגד החלון הזה. הם רוצים אחרינו כל הזמן. זה חיים שאתה כל הזמן תחזור לחיים האלה, אתה לא חי בשקט. תגיד, אתה לא מפחד על חברות הפנים שלך בטלוויזיה מדבר ככה, זה לא מפחיד אותך? שלחו לי בעם חיסול, שלחו לי, הייתה לי במצב דריסה לפני 4 שנים. וכל האנשים שביקשו שימות, שימות, שימות. היה הוא למעלה, אמר אתה לא תמות. זה אני מקבל. חולצה אדומה? כן. פה, אני בתוך המסגדים. זה הייתי בהפגנה בשכם. מי זה דוד שלך? איש חמאס, בעי בחמאס, ואני כאילו גדלתי במסגד בזכותו. זה הבחור הזה, הייתי בתמונה, הוא עכשיו שהיד. תאיר היה פעיל חמאס שגדל בג'נין ולדבריו נועד להיות מחבל של ארגון הטרור. גדלנו אסור לדבר אתכם, מישהו מדבר, מישהו זה כאילו בחר טעם, לא יודע מה. משנת 98 הוא נשלח לפעולה בשטח ישראל, לדבריו לצורך העברתו של מטען חבלה. אבל במהלך המשימה הזאת קרתה לו תאונת דרכים קשה, והוא נשלח ל3 שנים לחלק קישון בישראל. אני רואה כל האסירים באים לעזור לי, רואים אותי שאני בא בנשטחים, ואני אין לי... אסיר, עדיין, אחרי תנועת דרכים. אתה רואה, זה קוראים לו יוסי, מביא לי קפה. זה קוראים לו משה, מביא לי ארוחת בוקר שלו. זה דואג לי למקלחת, זה דואג לי לסדין. אני, אם לא הייתי בבית סוהר ישראלי וידעתי מה זה, לא יודע איזה חיים היו לי. אני אגיד לך אשכרה, אולי הייתי שהיד. אתה אומר הבית סוהר הישראלי הציל אותך? כן, יציל אותי. השתקמתי גם בבית סוהר ישראלי, וידעתי מה זה בן אדם שהוא שווה. כשתאיר חזר לשטחי הרשות הפלסטינית הוא החליט לעבור צד ולמסור לשב"כ מידע ששמע מפעילים אחרים בארגון הטרור. חמאס, כך הוא סיפר לקצין השב"כ, תכננו לבצע פיגוע באוטובוס של הסעות ילדים. נדפתי ישר, קמתי לבד, לא מכיר שב"כ, לא מכיר אף אחד. באתי למחסום של חיילים, סליחה, אני צריך קצין שלך. קצין מגיע, אני רוצה להעביר לך מדע ואני רוצה שתעזרו שבכל דרך לא ישפך דם. הוא תוכנן לאוטובוס ילדים שהם לא יישארו בחיים אם אתם לא תעשו את המאמץ שזה לא יקרה. למה הבן שלך ילמוד, הבן הזה ימות? איזה ג'יהאד באיזה קוראן אומר את זה? הפיגוע הרצחני הזה נמנע בזכותו של תאיר, אבל הוא נתפס על ידי הכוחות של הרשות הפלסטינית, נערך לו משפט, והוא נשלח לשנה של עינויים בחדרי החקירות של הרשות. פוך, קושרים אותך. הייתי עם ראש למטה, לא זוכר, שבוע, 4 ימים, שבועיים, אתה כבר אין לך דם, אין לך כל הראש תתנבח. היו הופכים אותי ככה בשעה ככה, עוד פעם מחזירים אותי. צריך לדבר, עוד פעם הופכים אותי. שמים אותך בארון כזה, קטן כשכזה. אתה יושב ככה, ממש ככה יושב. בסחוקים שלהם עליך, ואתה ערום, זה משהו אחר. בא בן אדם, תפתח את הפה שלך. במקום לשתות מים ושתים תוך הפה שלי. אתה לא אסיר, אתה אפילו חיי על הכבוד. אני לא יודע מי אני בכלל. אני עברתי שמה חקירה אתם כולם בטכנולוגיה החדשה ראיתם ביוטיוב, בסרטונים בסוריה, איך דאעש עשו.
אני התרגשתי מזה, אני הייתי חי את החיים האלה. בתקופת האינתיפאדה השנייה, תאיר הצליח לברוח מהכלא הפלסטיני ולהגיע לשטח ישראל. בזכות שיתוף הפעולה שלו, בשב"כ הבטיחו לו דף חלק בארץ עם תעודת זהות חדשה, אלא שאחרי העינויים של הרשות הוא נתקל באתגר נוסף שמאמלל את חייו לא פחות מהרשות הפלסטינית, אתגר הבירוקרטיה הישראלית. אני צריך את הילדה. שו, איך היה איוש? כן. כן? כאב לך משהו אבא? אתה יודע, זה הרמב"ם, זה זמני עכשיו. אני עשיתי את זה לבד, אני עם איה, עד שאנחנו נקבל את האישור למעלית שלה. איה בת ה-18 היא אחת מתוך 4 הילדים של תאיר, והיא לוקה בשיתוק מוחין. מה התכנונים אחרי התיכון? אוניברסיטה, ללמוד תיאטרון, משחק. הוא אמר לי שאת קוראת גם ספרים? כן. מה, איזה ספרים? בכללי זה על השואה. קראתי לא מזמן את הספר של אנה פרנק, והספר של חנה סנש שקראתי וסיימתי, העלייה של יהודי אתיופיה. עשיתי גם עבודה בבית חולים על חג הסיגד של האתיופים, שזה כמו שמחת תורה כזה. את רוצה לטוס לשם? מה, לאתיופיה? כן. האמת שאני רוצה לטוס ללונדון. ללונדון? כן, או לפולין. מה, את רוצה לראות שם את המחנות, את כן, ההיסטוריה? כן. רק לפני 4 חודשים היא עברה שיקום נוסף בבית לוינשטיין, ותאיר מקדיש את כל ימיו ולילותיו כדי להסיע אותה לטיפולים ברחבי הארץ. כמה שפות את יודעת? אני יודעת עברית, ערבית ורוסית. רוסית מאיפה? יש לי מלא אנשים בבית ספר שדוברי רוסית הזאת, פה ושם. היית רוצה אבל להיות בצבא? תראה, כן. איזה חיל היית הכי רוצה להתגייס? חיל האוויר, חד משמעית. חיל האוויר. כן, או חיל הים. אבל דבר אחד מונע מתאיר להמשיך להסיע את ביתו לבתי החולים. בשב"כ הבטיחו לו חיים חדשים שכוללים רישיון נהיגה שיעזור בהסעות של ביתו, אבל דווקא את ההבטחה הזאת הם לא ממש קיימו. תאיר עבר תיאוריה, קורסים של נהיגה מונעת וקיבל רישיון, אלא שמבחינת בתי המשפט והמשטרה הוא עדיין נוהג תחת פסילה, מאותה תאונת דרכים שעבר כשהיה פעיל חמאס בן 17. אני 2007 עד היום, מאשימים אותי נהיגה בפסילה על שנת 98. כל הכסף ששילמתי ללוך דיני, ואני מוכיח ואני צועק כבר שנים צועק. בלי הרכב אני לא אוכל להגיע לבדיקות שאני צריכה לעשות. לפני כמה זמן הודיעו לנו שאני צריכה כנראה טיפול יומיומי, שאני גם צריכה את האוטו. 3 פעמים בעשור האחרון תאיר קיבל עונש של מאסר על תנאי כשנהג בפסילה. שוטר תנועה אפילו עצר אותו כשהוא נהג באופניים חשמליים והוציא לו את האוויר מהגלגלים. תיאוריה עשית רישיון נהיגה יש לך, נכון? למרות שאתה פסול נהיגה. נכון. אני מוריד לך האוויר מהגלגלים. שימו לב עכשיו, אופניים רגילים עוברים על ידינו, כלום לא עושה לו. מילה לא מדבר, הוא מסתכל עליו. בית המשפט קבע לפני כשבועיים שתאיר ייכנס לבית הסוהר משום שנהג בשלילה. אם אבא שלי נכנס, אז הבית באמת מתפרק ואנחנו לא נוכל באמת להמשיך את היום-יום שלנו. גם בגללי, אבל תחשוב על האחים הקטנים, האח שלי הקטן, שהוא יהיה לו חסר דמות של אבא, וזה מאוד ישפיע על המשפחה שלנו. וכעת הוא וביתו מבקשים חנינה כדי שתאיר יוכל להמשיך ולנסוע על פי החוק. אם לא מדינת ישראל, איפה אני עכשיו? קבור שמה. החיים שלי בקברות, בילדה הזאת אין לה כיסא גלגלים היום. אם נשארה בשטחים שם, אתה חושב שיש לה טיפולים? אני אספר לך משהו שהוא מאוד מאוד קשה, ובגלל זה הפסקתי ללכת לבקר את הסבתות שלי. זה שהייתי עם אמא באירוע משפחתי יחד עם כל האחים שלי, וישבו איתי 2 סכנות, אחת מימין, אחת משמאל. ומסתכלות, איזה מסכנה, איזה, כאילו מבטים של רחמים, כאילו לא משנה כמה אמא שלי משכנעת אותי, אני יודעת ששם אני לא רוצה להיות, כי לא מקבלים את האדם עם צרכים מיוחדים כמו שצריך לקבל. האדם עשה משהו שהוא, אני לא חושבת שכל בן אדם היה מתאמץ ועוצר פיגוע של ילדים באוטובוס. המינימום זה לא לתת לו פרס נובל על ביטחון
מינימום זה לתת לו התחלה חדשה. את רוצה איכשהו לבקש אולי מבית המשפט, או אפילו מהנשיא, איכשהו להתערב בסיטואציה הזאת? מר רובי ריבלין היקר, אני מבקשת מכל עומק הלב שתיתן לאבא שלי לחיות חיים נורמליים ולהתחיל הכל מחדש, ולך יש את הכוח בידיים ואתה יכול להחליט אם כן או לא, אז תעשה את ההחלטה הנכונה.